apa sama tamat aku? Lah. Ini suruh steril, grupit. Grupit, akhi. Masuk toraf. Ah, sliha, no. כן, אמרו לי. וואי, תקשיב, פיפי, אחי. פיפי. זה הבחורה שצריכה לי לבד. כן. זה אותה בחורה. כן, זה אותה אחת. פיפי, אחי. הפרה עליה. פיפי, אתה לא מבין מה קרה לי בגוף. פיפי. שבחצי בדרך כלל מכניסים אותנו? מאוד אוהבת פה. גם אני. אני חיכיתי לשישי כל השבוע. אני קמתי השבוע, ממש ביום ראשון אמרתי, וואי, בא לי שישי. אמנות ילדת, אם יהיה איזה משהו. ש? אם יהיה איזה משהו. היום? יהיה? שאלה מה? מה איתך, שחף? מה? מה איתך? סתם מתגעגע אלייך. תתחיל איתי. להתחיל איתך? אתה לי אמר לך גדול, לא? כן. תגידי, היה משהו שעבד שם, שהתחלתי איתך מאות הפעמים שהתחלתי איתך? כלום. כלום לא עבד? כלום. אני מצאתי בזה חן וקסם. בכלום. בחוסר היכולת שלי? כן. כן. נורא חינני בעיניי. זה מה? נורא חינני. זה כמו אפס עוקבים. כמו מה? כמו מעט עוקבים באינסטגרם, שאמרת. כן. גיד לך, הנה, נפל לי הסיבון. נו. אמרתי לך שיצאתי עם רוב אנשים שהם חסרי ביטחון? אני מוצאת בזה משהו יפה. בחסר ביטחון? כן. בוא נעד היום לתת לי לתובנה הזאת. את יודעת שהספר, אחד האחרונים שקראתי לפני שנכנסתי, ספר פילוסופיה של אלן ווטס, לא יודע אם את מכירה, אבל קוראים לו החוכמה שבחוסר הביטחון. נו. הוא לא מדבר על חוסר ביטחון כערך, אבל סתם נחמד. הוא מדבר על הרבה דברים. כאילו זה מתחבר לי לענווה. כן. מודעות עצמית. אינטליגנציה. לפעמים. לא חשבתי על זה ככה עד היום. אולי באיזשהו מקום זה גם מקביל לזה שקצת קשה לי עם אנשים שעפים על עצמם. אני חושב שזה גם... הזדהות? יש לך ביטחון עצמי? כן. עד גבול מסוים. אני גם חושב שיש לי ביטחון עצמי. אולי הייתי מגדיר את עצמי כחסר ביטחון עצמי. אתה? אתה לא חסר ביטחון. אז למה אתה לא הבנתי מה? אתה לא עף על עצמך. כן, אני יודעת. כאילו... לא... כן. גם את לא. בכלל לא. יש לך מה? זה לא יפה. אה? אבל יש גבול עדין, את יודעת? בין. אני דווקא, ונראה לי שאמרתי את זה, אני מאוד נמשך לביטחון עצמי. לא לגאווה. הוא מגיע ש... לא ליוהרה. הוא מגיע שצריך. למה? הוא מגיע שצריך. אבל יש הבדל בין... זה בדיוק כזה, זה בין קבלה עצמית לנרקסיזם, אפילו בין אהבה עצמית לנרקסיזם. כי אהבה עצמית זה א' ב', אם אתה לא שם, אתה צריך להיות שם, תתחיל מזה. אבל כשזה עובר גבול... זה מדהים בין האנושים שיש להם פשן מאוד גדול למשהו. זה לא רק הפשן, זה גם ה... זה יכול להיות. זה גם משהו שמדליק לך את הנשמה. אני חושב שחייב כזה. גם לך? מה שלך? יש לי כל מיני קטנות, כאילו... אבל אני הפכתי את הכתיבה שלי למקצוע, אז כאילו... נניח שזה זה. ואם זה לא זה?
אולי כלבים? אולי סוג של ספורט? יוגה, שיט, לא יודע. שחייה. שחייה יכול להיות אחלה פשן שתדעי. וואי, שחייה זה כאילו... שחייה בים. המדריך לסיים את החיים שלך מהר זה שחייה. חלמתי שזה. וואו, הדבר הכי משעמם שאתה יכול לעשות בחיים. חלמתי ששחיתי בים. זה משעמם. שחייה? וואו. מדהים. וואו. אתה לא טוב בדברים הזה, צריך להתנתק במקום. אני לא טוב בדברים המונוטוניים, כן. לא, זה בראש, זה לא בגוף. זה בגוף ובנפש ובראש. ובתנועות שחוזרות על עצמם.